כמו פנתר שחור של חצות. הכנס אותי בחסדך כדי שידע את הערך של ריק המרחב והזמן. למד אותי את כל שיעוריך, איך להתמודד עם הלא ידוע האפל, ואז הרשה לי לזנק באומץ לבדי אל בין הצללים. הפנתרה השחורה התהלכה לה בדממה באחו. עיניה זהובות משקפות את אור הכוכבים. פרוותה הלילית מרתטת ללא קול מעל שכבות בשרה ועצמותיה. היא ובן זוגה היו זוג הפנתרים השחורים האחרונים בני מינם בארצם של שבט הכדו. האנשים האדומים בערבה הוקירו וכיבדו את שבט הפנתר במשך מאות שנים. הרפואה של הפנתר השחור מאפשרת לבני אדם להתמודד עם פחדיהם והתנהגויות אפלות ולחקור את האספקטים האפלים של הקיום.